אנשים מקבלים החלטות בנושאים בעלי בסיס מדעי. היינו רוצים לחשוב על עצמנו בתור יצורים רציונליים, ששוקלים את הראיות לכאן ולכאן ומקבלים החלטה מושכלת. אבל האמת היא שלא רק עודף המידע והמידע הסותר מקשים עלינו. לפעמים אנחנו האויבים הגדולים ביותר של עצמנו. דוקטור נחמה לואיס פרסקי, מהמחלקה לתקשורת באוניברסיטת חיפה, תעזור לנו להבין מה קורה כשאדם פוגש מידע, ומה חשוב לדעת כשמנסים להנגיש מידע מדעי שנמצא במחלוקת ציבורית. נחמה, תודה שהצטרפת אלינו. תודה על ההזמנה. את יודעת, כשהתכוננו לראיון, את אמרת משפט ככה שתפס אותי. אמרת, הדיפולט סטינג שלנו, ברירת מחדל שלנו כבני אדם, זה להיות עצלנים. אז איך זה משפיע עלינו כשאנחנו צריכים לקבל החלטות בנושאים מאוד מורכבים? אוקיי, אז האמירה הזאת באה מתחום של פסיכולוגיה של עיבוד מידע, וזה נשמע לא חיובי, כאילו על פניו כמובן שאנשים מעדיפים לא להשקיע מאמצים בלחשוב על מידע, אבל יש בזה גם יתרון, זה מאוד יעיל, כי לכולנו יש המון מצבים שבו אנחנו צריכים לחשוב על מידע בחוץ, ולא הכל רלוונטי לנו, וגם אנחנו מתעניינים בהכרח בדברים מסוימים ולא אחרים, ולפעמים יש גם הסחות ברקע, או שאנחנו לא יודעים משהו על הנושא. אז מה שקורה זה שאלא אם כן הנושא מאוד מעניין אותנו, כמו כאילו הנושא של היום, או יש לנו המון ידע קודם בתחום, נעדיף לחשוב באופן מאוד מאוד שטחי, ואם נקשיב בכלל, נשקיע מעט מאוד קשב בעניין. מה שזה אומר, שמנסים להעביר לקהל, שהוא אינו בעל רקע מדעי, איזשהו מידע מדעי, אז רוב הקהל הוא בדיפולט סטינג של לא להקשיב. אז חייבים במקרים כאלה להבין את זה קודם כל, ואין מה להיעלב, זה המצב, כולנו ככה, וזה דווקא בסדר גמור, אבל צריכים לעבוד טיפה יותר קשה בשביל למכור, כאילו לארוז מידע באופן שהוא גם יהיה מובן וגם מעניין. אז איך את משתמשת בידע הזה כשאת עושה קמפיין רפואי למשל? איך את יודעת אל מי לפנות ואיך להגיע לקהלים שונים? אולי אנשים שמראש הם חשדניים או לא מאמינים, נגיד אם אנחנו חושבים על מקרה של חיסונים? אז אני מסתכלת על זה כמטאפורה של שוק, מטאפורה כלכלית, שמידע זה רעיון, זה איזשהו רעיון שאתה מנסה להכניס לשוק, אבל הקהל הוא כמו צרכן, שיש קהל שהוא כבר מאמין ברעיון אחר, שהוא בהתנגשות עם מה שאתה מנסה להגיד לו, ויש קהלים שהם פתוחים למוצר שלך, לפרודקט, הם מתלבטים, הם עוד לא השתכנעו, הם יקשיבו לך אולי, ויש קהל שהוא כבר יסכים איתך מראש. אז יש פה ספקטרום של קהל שמבחינת שכנוע, יש את אלה שמאוד קל לדבר איתם, הם מתעניינים, מסכימים איתך מראש, ותחשבי, זה כמו שמדען בכנס ידבר עם מדענים אחרים, יש להם הרבה במשותף ולא צריך לעבוד קשה. ואז יש את הקהל בצד השני של הספקטרום, שזה קהל מאוד מאוד קשה, הם כבר קנו משהו אחר, ולכן לא רק שהם לא מתעניינים בהכרח במה שיש לך להגיד, אלא הם גם יריבו בראש שלהם, זה נקרא טיעוני נגד, הם ינסו להידבק לעמדה שלהם מראש שהם כבר הסכימו איתה, וזה ללכת ראש בראש כשמנסים להעביר מידע סותר לקהל הזה, ומאוד מאוד קשה לשכנע קהל שהוא לא מסכים איתך מלכתחילה, ותקשורת שמנסה לדבר על מידע מדעי פונה לרוב לקהל באמצע, שהוא אולי לא יודע הרבה על הנושא, או שהוא יש לו קצת התלבטויות, או שהוא צריך ללמוד טיפה יותר, ועדיין יש מקום לגבש עמדה ולגבש התנהגות ולשכנע ולהשפיע על הקהל. זה מאוד מעניין, כי בעצם מה שנובע ממה שאת אומרת,
שאם המדע לא מתקשר את עצמו כמו שצריך, לא מוציא את הסיפורים החוצה, לא נשאר ואקום, אלא לוואקום האלה נכנסים סיפורים אחרים, או כמו שאת אומרת, מוצרים אחרים שאנשים יכולים לקנות אותם, רעיונות אחרים שאנשים יכולים לקנות אותם. לחלוטין, אני ממש מסכימה איתך. השוק זה שוק דינמי, והאנשים מגבשים עמדות בהתאם למידע שהם נתקלים בה. אז מה שקורה נגיד ברשתות החברתיות בוואטסאפ, הקהל לפעמים נחשף למידע ויראלי באיזשהו נושא, והרבה פעמים זה לא מבוסס בכלל, זה מידע שהוא לא אמין, הוא שקרי, הוא חלק לא אמין, אבל לעתים הוא תופס את התשומת לב של אנשים וגם מעבירים ומשתפים אותו הלאה, כי הוא שונה, והוא לא, הוא ארוז נכון, כאילו או שזה מקרה ספציפי של מישהו, והרבה פעמים המישהו הזה לא קיים, אבל זה כבר לא משנה, והקהל אז לוקח את המידע הזאת, מושפע ממנו, ואז כשמנסים לבוא אחר כך ולהסביר ולתת מידע מתקן, זה כבר אתגר הרבה יותר משמעותי והרבה יותר קשה, כי הצרכן, הקהל כבר קנה משהו אחר והשתכנע מזה. אז התחלנו מזה שאנשים אין להם את היכולת ואת הרצון להשקיע המון מחשבה בכל פיסת מידע שהם נתקלים בה, ושזה אפילו בסדר. אז אני מבינה למה הם לא יאמינו ולא יקנו או ירצו להשקיע זמן בכל מסר מדעי שהם נתקלים בו. אבל אנחנו רואים המון אנשים שמאמינים בשטויות מוחלטות. אם מסתכלים למשל על כדור הארץ השטוח, או כל מיני דברי איוולת מהסוג הזה. למה אנשים מאמינים בשטויות? זה שאלה מצוינת, ולפעמים לאנשים שעוסקים במידע ומחקר, אנחנו לא האנשים הנכונים לפעמים לשאול את זה, צריך ללכת למקור ולדבר עם הקהלים האלה, ולנסות להבין מה שכנע אותם בזה, מה תפס את תשומת לב שלהם. אנחנו גם יודעים על בסיס מחקר שמשהו שהוא נחשב vivid, שהוא נחשב בולט, שונה, משהו לא צפוי, זה סוג המידע שאנשים נוטים להתרשם ממנו, לשתף ולזכור. אז הקושי זה שאם בא איזשהו סיפור שנראה לנו הזוי לחלוטין, הוא עונה בדיוק על הקריטריונים האלה, הוא לא צפוי, הוא מעניין, הוא שונה מכל הדברים הרגילים שאנשים אומרים, ולפני שאנשים מספיקים לחשוב האם זה מבוסס, האם זה אמיתי, הם כבר העבירו את זה הלאה, אז זה ממש כמו וירוס, אנשים נתקלים בזה, וזה כבר Pandora's box, כאילו זה נפתח וקשה מאוד לזכור את זה אחר כך. אז אם אנחנו כבר עם המטאפורה של הווירוס, עכשיו הימים הם ימי קורונה, ואם אני חושבת באמת על אנשים שמאמינים בדברים מאוד מוזרים, אז אני חושבת באמת על המקרה של הכחשת חיסונים, שמצד אחד יש לנו גוף ידע עצום שמדבר על הבטיחות שלהם, ומצד שני אנשים שמתייחסים על זה כאל מדע במחלוקת, ורציתי לדעת איך משתמשים בכל הידע הזה, על איך אנשים מקבלים החלטות, כשמתמודדים עם הכחשת חיסונים למשל. כן, זה המקרה של אנטי-וקסרס, זה נושא שהוא חשוב גם מחקרית, פשוט להבין את התופעה, אבל גם יש לזה השלכות בפועל, כי אם יש אחוז ניכר מהאוכלוסייה שהם לא תסכים להתחסן, אז זה מסכן את כל הקהל, אז יש פה אינטרס לאומי, אינטרס רחב, אפילו גלובלי, והארגון הבריאות העולמי שם את זה כמטרה עליונה, לטפל בנושא. והמחקר מראה שהוא קצת פסימי, שלאנשים שממש מקובעים בהתנגדות שלהם נגד חיסונים מאוד מאוד קשה, כמעט בלתי ניתן להשפיע על העמדה הזו. אבל הדבר החשוב זה לנסות לעקוב ולהבין את המידע שהם כן נתקלים בה, והמידע הכוזב והלא אמיתי, כאילו הלא מבוסס שמסתובב ברשתות, כדי להפריך את זה. אז אתה מנסה לקטוע את השרשרת של הדבקה של מידע כוזב, על ידי זה שאתה פונה ואתה כאילו פונה לקהל באופן שהוא
הוא לא בא בשביל לבזות אותם ולהגיד להם, אתם כל כך טיפשים, איך בכלל אתם נותנים לזה איזשהו, כאילו, מקשיבים למידע. ופונים לקהל ואומרים, ייתכן ושמעתם ש... ואז נותנים כאילו את הטיעון החלש הנגדי, ואז באים ומפריחים את זה באופן ישיר, ברור, ומביאים איזשהו מקור אמין שיפריך את זה, וזה מתבסס על גישה שנקראת inoculation theory, בעברית תיאוריית החשיבות החיסון. פה זה גם להגיע מוקדם, זה עובד הכי טוב כשמגיעים לפני שאנשים נתקלים במידע כוזב. בעצם inoculation theory זה בעצם כמו לחסן את האנשים כלפי הסיפור הספציפי שהם עומדים לשמוע. בדיוק, אתה מנסה להגיע לקהל, אתה בעצם בשלב ראשון, אתה עוקב אחרי המידע השקרי שמסתובב, ואתה מנסה קודם כל להבין מה זה, מה האמונות הספציפיות שהאנשים משתכנעים שיש בהם משהו, ואז אתה מכניס לתוך הקמפיין או התקשורת או ההסברה את האלמנטים האלה כדי להגיד לאנשים ייתכן ותתקלו בזה, שתדעו זה לא נכון. והרעיון זה לתת לאנשים את היכולת, כשהם כן נתקלים בזה, לעצור ולחשוב, אני זוכרת, כאילו, אני ראיתי שמישהו אמר לי, כאילו, אולי לא יזכרו מאיפה, שיש את האמונה הזאת, וגם אני זוכרת שהיו שם טיעונים די טובים, למה זה לא נכון. ואז לא רק שהבן אדם הזה יחשוב פעמיים לפני שהוא משתכנע, הוא גם הסיכוי שיעביר את זה הלאה פוחת. ואז לאט אתה מנסה ככה לטפל בתופעה הזאת, בקצב וההתפשטות של מידע כוזב בציבור. אבל מה שקורה הרבה פעמים, אנשים שעוסקים בתקשורת מדעית, אומרים לעצמם, זה כל כך מטופש, כאילו, אני לא רוצה בכלל לדבר על זה, שאני לא אגיד משהו שאחרי זה יחפשו מידע באינטרנט, כאילו, זה לא בכבוד שלי, כאילו, לדבר על דברים שהם לא נכונים, אבל זו טעות, כי הקהל כן נתקל בזה. אז כן, יש סיבה והצדקה לזה שיש לעקוב ולהכיר ולהפריך את המידע הזאת, אם רוצים באמת לטפל בזה. אז הוואקום מתמלא. הוואקום מתמלא, ואסור לנו לתת לו להתמלא בדברים הלא נכונים. כן. נחמה, אני מודה לך מאוד מאוד על השיחה החשובה הזו. רגע, נעשה את זה אפילו רשמי, נחמה. תודה לדוקטור נחמה לואיס פרסקי, מהמחלקה לתקשורת באוניברסיטת חיפה. אני ממש מודה לך שהצטרפת אלינו, ואנחנו נפגוש אותך שוב בפרק 9 של הקורס הזה. אז אני חושבת שכולם כבר מצפים לזה. תודה רבה.